שלום וברכה. שלום, שלום לכולם. למאזינים, לצופים, שלום הרב איתמר. שלום הרב יעקב, שמח להיות איתך. הרב יעקב, היום אני רוצה לשאול אותך שאלה קשה. אנחנו כולנו מכירים את השאלה הדרמטית, המהדהדת תמיד לאורך ההיסטוריה, איפה היה אלוהים בשואה? אל מול מציאות כזאת שאי אפשר להבין. ואני רוצה לשאול אותך, בתוך המציאות שאנחנו חווינו פה, אותו שמחת תורה, כולנו עומדים ומתפללים ביחד, ושמחים בתורה, ומתפללים את תפילת הגשם ביחד לברכה ולא לקללה, ובתוך המציאות הזאת קורית כזאת, הותר למשחית להשחית, באופן שאי אפשר בכלל להעלות על הדעת ולשאר באמת מראות, שאולי מאז השואה לא חווינו באופן כזה. ואני שואל הרב יעקב את אותה השאלה עכשיו, ואולי באופן יותר מפורט אפילו אני נשאל כיצד אנחנו צריכים להתמודד עם דבר כזה. האם אנחנו צריכים ללכת בדרכי הנביאים, שכשיש קטסטרופה מנסים לברר מה היה החטא, מה היה הגורם שבגללו הדבר הזה היה, ומתוך המקום הזה להתמודד עם השאלה הזאת ולהסביר אותה ולהבין, חטאנו, טעינו, ולכן קיבלנו את מה שקיבלנו כדרכם של הנביאים, כל הנביאים. גם במלכות העניות, גם במלכות העניות, נכון ממש, כך צריך להתמודד עם צרה שמגיעה. או האם עלינו ללכת בדרך אחרת, בדרך של דוד המלך, של עזרא, של דניאל, שכשיש צרה, מה שצריך לעשות זה פשוט להתפלל לריבונו של עולם לישועה. אנחנו מכירים את התפילות האלה שאנחנו משתמשים גם בתהילים, גם מדניאל, שאנחנו אומרים את התפילות האלה. איך אנחנו צריכים, האם אנחנו צריכים להגיד מה חטאנו, או שאנחנו צריכים להגיד, ריבונו של עולם, אנחנו לא יודעים, אנחנו רק מתפללים לישועה. כן, שאלה קשה מאוד. ברור שהלב נוטה מאוד לתשובה השנייה. דוד מלכנו, דניאל, עזרא הסופר, לעמוד, לבקש ישועה מאת הקדוש ברוך הוא, לא לדבר עכשיו מילה אחת בגנותם של ישראל. מה אנחנו נדבר בגנותם של ישראל? מה גם שאנחנו לא נביאים, אנחנו יודעים מה, על איזה חטא הקדוש ברוך הוא עשה את זה. ולמרות שהלב נוטה לזה, אני רוצה באופן מוזר דווקא לפתוח בקט. אני לא יודע מה בדיוק החטאים שלנו, אבל יש, בואו נגיד, איזשהו שכל ישר, שאנחנו בודקים מה היה איתנו בחודשים האחרונים, כמעט אני אומר בשנים האחרונות, איזה עוצמת פילוג, איזה שנאת אחים, כל מה שהיה בסרט אגדת חורבן, הכל בא עלינו בצורה נוראית. שהדברים האלה באים עם מאבק כל כך מלא חילול השם בזהות היהודית, להפסיק אנשים באמצע תפילת נעילה עם כלבים או עם כל מיני דברים אחרים, בגלל שחס וחלילה היה שם איזה דגלים כמו מחיצה וכדומה. שמחת תורה, שוב, מה יום הכיפורים אומר לכל יהודי, אני לא צריך להגיד, אבל אני חושב שמחת תורה אומר לא פחות. אני מזכיר לך, שמחת תורה הפך להיות אצלנו חג בעל עוצמה, בעקבות ההתעוררות הגדולה שהייתה אצל יהודי ברית המועצות אחרי עשרות שנים שלא נתנו להם ללמוד מילה אחת תורה, לא נתנו להם לקיים הלכה אחת. איזה עוצמה של התעוררות הייתה שם, כולה התנגזה לשמחת תורה. מה החג הזה אומר לנו בעקבות הדברים האלה? ואת שני הדברים האלה ניסו להשבית ברחובות ישראל, איזה חילול השם. למה אני מתחיל? אסור לדבר בגנותם של ישראל. אבל אני אומר את הדברים האלה כדי לעשות עכשיו פניית פרסה ב-180 מעלות. היה חטא, בוא תסתכל על הכפרה, בוא תסתכל על התשובה. איזה, על חילול השם, איזה קידוש השם עצום, עושים כל הצדיקים האלה, הצדיקים האלה שהולכים עכשיו עם מדים, שמוכנים למסור את נפשם במלחמת הגנה על עם ישראל. איזה קידוש השם עצום. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. איזה עוד עם היה עושה את הדברים האלה בצורה כזאת. כל מה שקשור לזהות יהודית, פתאום אנשים ברור להם כל כך שהם יהודים. וההבנה הזאת, איך הצלחנו לעשות בניית פרסה רוחנית, מהחטאים שנראים על פניהם החטאים הגדולים ביותר. אלה החטאים. והנה עומדים הצדיקים שלנו, ומוכנים למסור את נפשם כל רגע, על עמו של הקדוש ברוך הוא. איזה מצווה גדולה עושים הצדיקים האלה. אני לא צריך להגיד, המצווה הזאת של עזרת ישראל מייצר, דוחה שבת, דוחה יום הכיפורים, דוחה כל דבר, ו-
ומוכנים לעשות אותה, ועם הבנה, אנחנו יהודים, מה, אנחנו לא בורחים מזה שאנחנו יהודים, ואנחנו מגינים על העם היהודי, ואנחנו משלבים איתו ידיים, ולזה אנחנו הולכים. אני רוצה לומר לך, במנגינה שלנו, תנה תוקף, של יאיר רוזנבלום, אני חושב שברור לכולם, איך יום הכיפורים שהסתובב עם עם ישראל למעלה משלושת אלפים שנה, קיבל פתאום נופך נוסף, במלחמת יום הכיפור. קיבל נופך נוסף, כאשר אנשי קיבוץ בית השיטה עם 11 חללים, מה שהיה להם להגיב, זה לנסח מנגינה חדשה לאולטני תוקף. לנסח מנגינה חדשה. אתה יודע, אומרים שאולי אולטני תוקף כבר הייתה תפילה עתיקה, אולי מימי הקליר ולא רבי אמנון. עניתי על זה בעקבות מלחמת יום הכיפורים. יכול להיות, אבל רבי אמנון חיבר למנגינה חדשה. במה שקרה איתו. וכאן חוברה מנגינה חדשה למלחמת יום הכיפורים. אינני יודע לאיזה שיר של שמחת תורה זה יהיה, אבל אני חושב שבשמחת תורה הזה, שמחת תורה הנוכרי, צבע בצבע נוסף לצבע האדיר שצברו אותו יהודי ברית המועצות בזמנו, בשירת הבאנו שלום עליכם וכל הדברים האלה שהיו, שהיו בשמחת תורה. אני חושב ששמחת תורה הנוכרי מסירו את הנפש האדירה שכולנו מכירים את הסיפורים, ויש סיפורים שאנחנו עוד לא מכירים. נצבע בצבע חדש. הזהות היהודית, האמיתית, הגדולה שלנו, שכוללת את הברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא מהר סיני ועד היום ואת ההליכה ביחד, נצבעה בצבעים חדשים על ידי הצדיקים האלה שנמצאים עכשיו בחזית. ורק שאם בגלל החטאים הקדוש ברוך הוא פקד עלינו עבוד, אז בגלל המצוות הגדולות האלה שנעשות עכשיו, וקידוש השם העצום שנעשה עכשיו, שבאותה מידה ושבעתיים ופי 77 שהקדוש ברוך הוא ישמור עלינו ועל החיילים שלנו, ייתן אויבינו בידם, ישיב אותם בשלום לביתם, ונחדש את האהבה איתו עד עולם. אמן. אני חש שהלכת בדרך גם של הנביאים וגם של דוד המלך דניאל ועזרא, ואני חושב שאולי אפשר גם לומר שהיכולת להתבונן לא מתוך, אולי זה גם הבדל מהותי, שמדברים על לחפש מה היו הסיבות. הרבה פעמים כשחושבים מה היו הסיבות, ישר חושבים בשפה של אשמה, בשפה של איזה ראש צריך לערוף. הרי גם עכשיו הדיבורים הם דיבורים כאלה, וזה שטויות, כי בסוף הדבר האמיתי, לחפש מה היה החטא, זה כדי לעשות את הפרסה הזאת ולהגיד מהו התיקון. ושמעתי אצלך לא פחות ממה ששמעתי את השפה הראשונה של הנביאים שמנסה לצייר את הדברים שגרמו או שהביאו אותנו אל המציאות הזאת, שמעתי באותה התלהבות ואף ביתר התלהבות את המקום של התיקון, את המקום של השינוי של הדבר הזה, ואני חושב שזה נובע מזה שאתה, היכולת הרבה פעמים להתבונן על הקלקול, היא גם זו שמאפשרת את היכולת לראות את התיקון ולהאמין בו. אני רוצה לומר עוד משהו. בנצרות, כשיש חטא, מה שאדם נדרש זה לדבר אחד, וידוי. להתוודות לפני הכומר, היחיד שיכול לתקן את החטא זה הקדוש ברוך הוא, או בלשונם אותו האיש, הקדוש ברוך הוא שהתגלגל למה שהתגלגל, חלילה, לא משנה כרגע, הוא היחיד שמסוגל לתקן את החטא. האדם צריך את הוידוי. אצלנו אין דבר כזה. הוידוי הוא תחילת הדרך, יש מצוות והתוודו את חטאתם שחטאו, הרמב"ם אומר. אבל הוידוי הוא הדרך לקראת התיקון. התיקון מוטל עלינו, אנחנו מסוגלים לתקן את החטא. כאן הוכח הדבר הזה. אני אומר לך שאין חטא בעולם שאי אפשר לתקן אותו, אם אנחנו כאן בצורה כל כך אצילית, יכולנו, אנחנו, אני מתכוון אב ישראל, החיילים, כולנו, יכולנו, אם אנחנו הצלחנו לתקן את החטא הנורא הזה, בצורה כל כך יפה, אני באמת מאמין, במה שאומר רבי נחמן, אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין גם שיכולים לתקן, וכל חטא שבעולם יש לו תיקון. תודה רבה. אני השתכנעתי.